Sokat jelzol? Nem. Víz az el. Bigás a sehet? לא. אז? לא אכפת לה. לא אכפת לה שפרצו לנו, שהיא מסכנת אותנו. אני לא יכול כבר להגיד כלום, כי כל פעם שאני אומר משהו, אז אני ישר יוצא הדודה הפולניה שלה. אנחנו גרים באותו בית, אבל אני לא מעניין אותה בכלל. אז כאילו אנחנו בשתי פלנטות, הכי רחוק. אני לא יודעת אם אני הבן אדם הכי נכון אצלך היום. מה, אליהו? זה נגמר. וואו, שחר. אני לא ידעתי, אני מצטער.